את רואה גם את הזלית, את החלק האחרי שלו. חלק כזה
של הסנטר שזה תסתמים בנמר הטוטי והפיץ לא רואים את זה כדאי להזיז אותה? אוקיי. משל על האהבה. בוא, אני לא. וידאו? כן. Use it, sure.
שוק. איפה? שם תבואו ל... פה? תראי זאת. אה, כן. תפיק, תלחצי קרוב, נראה אותך גם. שמה זה? איפה צילמו אותך? כאן כנראה, לא. כן, פה. כן, רגע, שזה עושה רקע. מה נצביר? גו. אוי פבור, מה שוואר צקרו. הוא נלמוי להשתיק לקייס. קומץ א' או. סקוצלקים תגס תבדו. קים טוס פיקסל, מחטא קניקסל, ונסוג ציר צוקר זיז. זינג מיר קרויאלה, זינג הלידאלה, איך ואל שפילן אוף מי פידאלה. זינג די קרו קרא, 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 פלט פיל מויל די קייז הרויס, נס מייסל איז אויס. אלף בייס, אלף בייס. אויף אַ בוימ אַ שוואַרצע קראָפּ און אין מויל אַ שטיקל קייז. קומט אַלע אויף. סקאָצל קומט אַ גאַסט איז דאָ. קומט עס פיקסל, מאכט אַ קניקסל און עס זוכט זיך צוקער זיס. זינג מיר קרויעל, זינג אַ לידל. איך וויל שפּילן אויף מיין פידל. זינג די קראָ קרא קרא קרא. פאלט פיל מויל די קייז ארויס, נס מייסל איז אויס. בראבו. דא פופרס, סלאן גאז. בונז'ור, מסיו דה קורבו. כה ווז אית ג'ולי, כה ווז מי סמבלי בו. סאן מנטיר, סי ווטר רמאז, סלע פורטר ווטר פלימאז. Vous serez le phénix des hautes de ce bois. À ces mots, le corbeau ne se sent plus de joie. Et pour montrer sa belle voix, ouvre un large bec, laisse tomber sa proie. Le renard s'allécha et dit, « Mon bon monsieur, apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. Cette leçon vaut bien un fromage, sans doute. » Le corbeau, honteux et confus, jura d'un peu tard qu'on ne le prendra plus. Mat ma adifa ta girsa tsarfatit ou ta girsa beyidish? Girsa beyidish. למה? זה יותר יידיש. זה שוורצה. שוורצה טייל. לא, זה גם עם הפידלה. זה כתוב. שפיל מטמן פידלה. הצרפתית נשמע יותר מדי מתגלגל. יותר מדי... זה ארוך וספרותי. כן. והיידיש זה עממי. נכון, אמא?
עורב זה עורב זה עורב. זה גרגע. לא, עורב זה גרגע. גרגע גרגע.